שלום לכם, שמי דוקטור אלטברגר ממרפאת חיוך ראשון, ונמצא איתי דוקטור אלון דוידזון, מומחה לרפואת חניכיים, והיום אנחנו מדברים על חניכיים כבסיס לטיפולי שיניים. אז שאלה ראשונה שלי אליך, אלון, למה בכלל אני צריך בדיקה אצל רופא חניכיים? במחקר שבוצע לאחרונה בארצות הברית, הראו של כ-50% מהאוכלוסייה מעל גיל 30 יש מחלת חניכיים, כאשר ל-10% מהם יש מחלת חניכיים בדרגת חומרה חמורה, ולכן בגלל הנפיצות של המחלה כדאי לבוא ולהיבדק. מה עושה רופא חניכיים? איך הוא מטפל לי בחניכיים? כשאתם מגיעים לרופא חניכיים אנחנו בעצם אוספים הרבה נתונים כדי להבחן אם יש מחלת חניכיים. במידה ויש מחלת חניכיים, כמובן כמו כל מחלה, ככל שנאבחן ונטפל מוקדם יותר, כך נוכל למנוע נזק עתידי. הטיפול כולל הסרת רובץ, שזה בעצם חיידקים מפני שטח השיניים ומשקעים מפני שטח השן, זהו הטיפול האנטי-אינפקטיבי. לאחר כחודשיים אחרי הטיפול האנטי-אינפקטיבי, אנחנו עושים הערכה מחדש, אוספים שוב את הנתונים כדי להעריך מה השגנו בטיפול, והאם יש צורך בטיפול המשכי על מנת לתקן את נזקי המחלה. מה זה כיס בחניכיים ואיך מטפלים בזה? כיס זה בעצם המרווח בין החניכיים לשן. במטופלים עם מחלת חניכיים, הכיס הוא עמוק ויש שם חיידקים שמשגשגים וגורמים למערכת החיסון לפעול ביתר. ההפעלה הזאת של מערכת החיסון מביאה בסופו של דבר לספיגה של העצם, כאשר התוצאה הסופית של מחלת חניכיים לא מטופלת זה אובדן העצם סביב השיניים ובסופו של דבר אובדן השן. אמרו לי שאני צריך להגיע לשיננית כדי לנקות אבנית. איך אבנית בכלל גורמת למחלת חניכיים? אבנית זה מצע מחוספס שיושב באופן נדוק וצמוד לפני שטח השן. המצע המחוספס הזה נוטה לצבור חיידקים, וכפי שאמרנו, החיידקים בעצם גורמים להפעלה ביתר של מערכת החיסון, ובסופו של דבר לספיגה של עצם ולאובדן השן, כלל העצם שנספגת סביב השן. ולכן כדאי להגיע לטיפול אצל שיננית בצורה מסודרת, כפי שנקבע על ידי רופא החניכיים, על מנת למנוע את הצטברות החיידקים והמשקעים על פני שטח השיניים. אבל אני עשיתי הקצאת שורשים לפני 4 שנים. איך זה אני צריך לעשות שוב הקצאה היום? מחלת חניכיים זאת מחלה כרונית, כמו סוכרת. זו לא מחלה שעוברת. בעצם מצב שאנחנו מייצבים אותו, כמו שבסוכרת לוקחים כל יום כדור ומייצבים את המחלה, כך גם במחלת חניכיים אנחנו מטפלים ומייצבים את המחלה. על מנת לשמור על יציבות לטווח ארוך, אנחנו צריכים שהמטופל יגיע לביקורות, גם לטיפולים אצל שיננית, גם לביקורות אצל מומחי החניכיים. ובמידה ויש אתרים שהם מדרדרים, אנחנו תופסים את זה מוקדם ומטפלים בהם. עישון. עישנתי 20 שנה, הפסקתי לפני שנה לעשן. האם יש לזה השפעה על החניכיים? אז העישון מעלה סיכון עד פי 5 להתקדמות של מחלת חניכיים. זהו פרמטר מאוד מאוד חשוב. אנחנו יודעים גם שמטופלים שמעשנים מגיבים פחות טוב לטיפול חניכיים, ולכן הפסקת עישון גם בסמוך להתחלת טיפול חניכיים, יש מחקרים שהראו שמביאים לזה שאותו מטופל יגיב כמו מטופל שלא מעשן. הפסקת עישון מאוד חשובה וקריטית להצלחת הטיפול ולשמירה ליציבות ארוכת טווח. שתלים. אנשים עושים שתלים ואומרים, נכשל לי השתל בגלל חניכיים. מה הקשר, הם שואלים אותי? מה אתה עונה להם? אז קודם כל, אנחנו יודעים שהיסטוריה של מחלת חניכיים ומחלת חניכיים לא מטופלת, הם גורמים מרכזיים בבעיות בשתלים, אם זה כישלון או מחלות בשתלים. חשוב מאוד לייצב קודם כל את מחלת החניכיים. לפני שאני מתקין שתלים, אני קודם כל מייצב את מחלת החניכיים, ורק אחר כך עוברים לשלב של התקנת השתלים. יש אנשים שחושבים שאם הם עשו שתלים, הם לא צריכים להגיע יותר לשיננית. זה ממש ממש לא נכון, שתלים דורשים תחזוקה, ואפילו יותר מתחזוקה אצל רוב האנשים שאין להם מחלת חניכיים. למטופלים שיש להם שתלים, אני ממליץ להגיע כל 3 חודשים לפגישת תחזוקה אצל השיננית. אי שמירה על היגיינה טובה וחוסר תחזוקה הם בין הגורמים המרכזיים למחלות וכישלון של שתלים. חוט דנטלי נגד מברשית קטנה. מי מנצח? טוב, זה קל. לחולה במחלת חניכיים צריך להתאים לפי הגודל של המרווח בין השיניים מברשית בין שינית. הוכח שהמברשות הבין שיניות הן היעילות ביותר והן מנקות בצורה הטובה ביותר. לסיכום, אם למישהו יש סימנים של דלקת חניכיים, דימום, נפיחות בחניכיים, ריח רע מהפה, אני ממליץ לבוא ולהיבדק, כי חניכיים בריאות הן בעצם הבסיס לפה בריא ולשיניים בריאות.